Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה החמישית. היועץ המשפטי ממשיך לתאר. ברשות בית המשפט. על רוב השגותיו וטענותיו של הסנגור בעל פה ובכתב כבר השבתי בישיבות הקודמות. במידה שהסנגור מסתמך על דעות מיעוט בפסקי דין נירנברג ועל דעתם של אותם מחברים בודדים אשר ביניהם עדיין עקרונות נירנברג שנויים במחלוקת, אין לי מה לומר אלא זאת: במחיר יקר של מיליוני נפשות הבקיע לעצמו המשפט הבינלאומי דרך וקבע סוף סוף, אם כי באיחור, בכתב את עקרונותיו. הוא לא חידש, הוא רק ניסח. ובית משפט לקבוע כתוצאה שתורת ה-Act of State, מעשה המדינה, מוציא כל סמכות שיפוט של מדינת ישראל. כל הליך שיפוט נגד אדולף אייכמן יהיה אם כן מעשה החורג מן החוק. מן החוק הבינלאומי. מן החוק הבינלאומי. במידה שהדבר נוגע במשפט העמים, ניתנה על טענה זו במשפטי נירנברג תשובה ניצחת. היא נדחתה בשתי ידיים. בפסק הדין של בית הדין הצבאי הבינלאומי בסדרה הכחולה כרך אחד, עמוד 223 נאמר, אני קורא מן ההוצאה האנגלית. עמוד אדוני אמר? 223. The principle of international not lose their privilege of being treated as lawful members of armed forces, war crimes are such hostile or other acts of soldiers or other individuals as may be punished by the enemy on capture of the offenders. They include acts contrary to international law, perpetrated in violation of the law of the criminal's own state, such as killing or plunder for satisfying private lust and gain, as well as criminal acts contrary to the laws of war, committed by order and on behalf of the enemy state. To that extent, the notion of war crimes is based on the view that states and their organs are subject to criminal responsibility under international law.
יכולה הגנה של Act of State להתבטא בסעיף 19 של פקודת החוק הפלילי 1936 על שני חלקיו. סעיף זה אשר נותן צידוק למעשים פליליים. מר האוזנר, האם זה נוגע לנושא הוויכוח עכשיו, החוק המקומי שלנו? אנחנו... כן. קבע המחוקק כן. של חוק עשיית דין בנאצים, כן. ובזה כאילו הכניס לתוך החוק שלנו את אותה הפסקה שהכניס בלונדון, שראשי מדינה, פקידים, עושי שליחותה של המלכות ייתנו את הדין. כן. אני אומר שהשמטת סעיף 19 לצורך חוק עשיית דין בנאצים כמוהו כהכנסת אותה הוראה פוזיטיבית שהוכנסה בתחיקה ההיא ואשר עשתה את שליחי המדינה אחראים למרות שהיו יכולים לטעון כי עשו מעשיהם עקב שליחותם הרשמית. אולי אני אנתח את הטענה אם לא הסברתי את עצמי כהלכה. לא, אני מבין, אני רק מפקפק קצת. יכול להיות שרצו לבטל את ההגבלות שיש בסעיף 19 עצמו. אדוני, אין סעיף אצלנו 19 הגנה, מסויג. טוב, על אין כל פנים. אצלנו הגנה של Act of State במסגרת החוק הישראלי, אלא על פי סעיף 19. זהו הצידוק, אשר אדם יכול לומר, פעלתי כדי להוציא לפועל חוק מסוים, זה 19א, או כדי להוציא לפועל פקודה מסוימת, הוראה חוקית שקיבלתי, זה 19ב. מר האוזנר, האם אדוני בכלל מציע לנו לדון בשאלה זו ולהחליט עליה מבלי ששמענו הוכחות על העובדות? זאת תהיה התשובה האלטרנטיבית כמובן, אבל אני אומר שגם לצורך הוויכוח המוקדם ובהנחה שהסנגור יצליח להוכיח שכל מה שעשה הנאשם רק מכוח הוראה עשה, גם אז אין זו הגנה ואין זה צידוק ואין הוא יכול להסתייע בכך. אנחנו נוכיח לכם שהוא חרג מתחומי ההוראות, שהוא היה הרבה יותר קיצוני, הרבה יותר נוקשה, הרבה יותר להוט בהשמדת יהודים מן הפקודה אשר הוטלה עליו. זאת נוכיח. זה מוקדם עכשיו. אבל אפילו אם הסנגור יצליח להוכיח שכל מה שעשה אדולף אייכמן רק במסגרת ההוראות עשה, גם אז אני אומר, השמטת סעיף 19 לצורך חוק עשיית דין בנאצים ובעוזריהם, וזאת מכוח סעיף 8 של חוק עשיית דין בנאצים ובעוזריהם, האומר במפורש שסעיף 19 של החוק הפלילי לא יחול, שולל ומונע ממנו כל אפשרות של הגנה כזאת. אז מה יש לנו לקבוע בשלב זה שאנחנו צריכים להחליט על הסמכות? יש לקבוע שהדבר של Act of State איננו הגנה, ואיננו מעלה ואיננו מוריד. הלא הטענה של הסנגור איננה בשלב זה שזאת הגנה. הגנה לעצם העניין, on the merits, אלא טענתו היא שזה שולל את השיפוט, ושבמידה שהחוק הישראלי אינו מקבל את ההגנה הזאת, הוא בניגוד לפי דעתו של הסנגור לחוק הבינלאומי.
אני חושב כן, שרק... אני מבין זאת. אז לכן אין צורך להיכנס עכשיו לעובדות ולחוק הפנימי הישראלי. אני מבין זאת, אדוני, אבל הוא אומר, לא יכולתם לחוקק מין חוק כזה. זאת, כן. על לא זה צריך... הייתה רשות לכנסת כן. של מדינת ישראל הריבונית כן. לחוקק את החוק כולו, ועל אחת כמה וכמה לא הייתה רשות להכניס את סעיף 8. כן. אדוני מראה לנו עכשיו רק מהו החוק בדיוק הישראלי כך, הזה. אני מראה לכם זה- מהו החוק הישראלי, כן. ואני מראה לכם זה שסעיף ברור. 8 הוא בהתאם, הוא בקו של המשפט הבינלאומי, בהתאם טוב. לקו של משפט הבינלאומי. כונות צבאיים, אבל כפי שראיתי כבר... עמוד 30, סליחה? Artificiality, legalistic nihilism and inapplicability. כן, הוא מצטט אחר כך את הקטע הבא כן, כן. מעמוד טוב. 139, לכן אני הסתמכתי ביותר על ההוא. ברור שיש כאן מלאכותיות בהגנה הזאת, מפני שאם ההגנה הזאת הייתה מתקבלת, אז בתנאי דיקטטורה כמו גרמניה יכול היה להיות רק נאשם אחד, והוא היטלר. ומשאיש זה איננו, היו יכולים כל שאר הנאשמים בביצוע פשעי מלחמה לומר, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו, מפני שהוא היחידי אשר היה מוסמך לתת פקודות, ואנחנו כולנו חייליו מצווים להישמע, לציית, גם הוא לא, בתור ראש המדינה, גם הוא מחוסן. והוא היה יכול להיות מחוסן שוב לפי הדוקטרינה השנייה של ה-Act of State, שראש המדינה הסוברן הוא מחוסן. אז אינני נכנס ברגע זה לדון בשאלה באיזה מידה ראש מדינה מחוסן או לא. משפטנים בינלאומיים מפקפקים בכך מאז שהוגלה נפוליאון לאלבה, חושבים שאפשר לפעול נגד ראש מדינה, אבל אני פטור מלדון בכך. לא אדולף היטלר יושב פה לפניכם, אדולף אייכמן יושב פה לפניכם. אם נקבל את התיאוריה של ה-Act of State כהגנה, כי אז כל מי שביצע את פקודותיו של היטלר היה לו צידוק לפשעים האיומים ביותר. מצפון העולם נרתע מכך. והנה מה שאומר בית המשפט הצבאי האמריקני במשפט מספר 4. Those who knowingly participate therein are subject to trial and, if convicted, to punishment. וגם אילו עמד אדולף אייכמן לדין באותה ארץ אשר סנגורו מבקש להעמידו לדין בה,
ברפובליקה הפדרלית, גם שם לא יכול היה למצוא לא צידוק ולא הגנה בטענה זאת המושמעת כאן. באחד מפסקי הדין האחרונים של בית המשפט העליון של גרמניה המערבית, אשר בית המשפט ימצא אותו בנויה יוריסטישה ווכנשריפט מ-23 לפברואר 61, בעמוד 373, נידונה הבעיה של תחולת סעיף 47 של החוק הצבאי הגרמני. אנחנו נגיש לכם מיד את סעיף 47 גם כן. סעיף 47 קובע כי פקודה מהווה צידוק, פקודה בלתי חוקית איננה מהווה צידוק למעשה בלתי חוקי. זה היה קיים לפני הנאצים, Gebot gewesen. טוב, אחרי שאדוני נתן לנו את בית המשפט העליון, אז אולי... כאן יש ניתוח מאוד מפורט, אדוני, כן. של מעשים הדומים בהרבה לעניינים אשר הנאשם הובא לדין עליהם, ואני רוצה להראות שגם לו נעשה רצונו של הסנגור, טענה זו על כל פנים לא הייתה עומדת לו. כן. לפיכך כל הטיעון שמצבו בישראל גרוע יותר מפני שלנו יש חוק עשיית דין בנאצים אשר שולל ממנו הגנות מסוימות אינו נכון. הגנות אלה אין לו בשום מקום וגם לא באותה ארץ אשר הוא רוצה להישפט בה אבל אשר לא ביקשה כלל לשפוט אותו והניחה לישראל את הזכות לשפוט אותו. בסיכומו של דבר, אבל עוד פעם, כפי שהעיר חברי השופט הלוי, הבעיה היא קצת שונה, הלוא הבעיה היא בכל זאת של החוק הבינלאומי. זאת נדמה לי איננה תשובה מלאה שבית משפט גרמני לא היה מכיר בהגנה כזאת. כבודו, הרי כבר אמרתי לפני יומיים שמבחינת תשובה לבית משפט זה, כן. אני יכול לומר בפשטות. כן. יש חוק, ואתם שופטי ישראל מתבקשים ללכת לפי החוק. ככה לא נחוצים לנו פסקי הדין הגרמניים. לפיכך כל זה לא נחוץ. אבל פה אומרים, לא ייעשה משפט צדק עם הנאשם. הגנה זאת הוא לא יוכל לטעון בפניכם. אני אומר, הגנה זאת לא יוכל לטעון בשום מקום. טוב. בסיכומו של דבר, החברה הבינלאומית אשר הוקיעה את רדיפת היהודים הביעה בגלוי דעתה כי אדולף אייכמן יעמוד לדין. הוא עומד לדין לפי חוק אשר הוא היום נחלת עמי התרבות כולם.
טענתו שהוא הובא לכאן ועל כורחו אינה מעלה ואינה מורידה. הבאתי לכם מובאות רבות מפסקי דין המראים כי כל דרך שהיא על ידי אנשים פרטיים, על ידי אנשים שהם שליחים בלתי רשמיים של השלטון ואפילו שליחים רשמיים של השלטון המביאים אדם לסמכות, כל דרך כזאת אינה עומדת לביקורת בית המשפט ואינה מכריעה בשאלת אישום או סמכות. לבית המשפט יש סמכות כשיש לפניו נאשם וכאשר הוא מואשם לפי החוק וכאשר דנים אותו לפי בית משפט בעל סמכות מבחינת הפרוצדורה. כל המשאלות האלה נתמלאו במקרה דנן. על עיקרון הטריטוריאליות דיברתי באריכות. חוקים אלה מטבע בריאתם מוכרחים להיות אקס-טריטוריאליים, ואין כל פסול בחקיקה כזאת גם לגבי חוקים אחרים. ומקרה לוטוס יוכיח. יתרה מזאת, זכות השיפוט לגבי פושעים נאצים לפי ההלכה המתגבשת והולכת היא זכות אוניברסלית לכל עמי התרבות. למדינת ישראל זכות לשפוט את מי שניסה להשמיד את העם היהודי. לא פחות ובוודאי ואולי יותר מאשר לאיזו מדינה שהיא. בנוגע לאקסטרטריטוריאליות, אדוני היועץ המשפטי, אדוני יכול להסתמך גם על החוק הפלילי הגרמני שמעניש גם מעשים המכוונים נגד העם הגרמני שבוצעו בחוץ לארץ על ידי זרים. אני יודע זאת, אדוני, לא הייתי להוט ביותר להסתמך על חוק זה מפני שהוא חוק נאצי. זה חוק הוא נאצי? נתקבל בשנת 40 ואם כי הוא בתוקף עד היום. עד היום. עד היום. לא רציתי להשוות דווקא את החוק לעשיית דין בנאצים עם חוק שנתקבל בגרמניה הנאצית, אף על פי שהוא בתוקף עד היום. אבל יש שורה ארוכה של חוקים אחרים. את הרשימה אני אגיש לכם, וכאן כל ספרי החוק של מדינות תרבות נאורות. אספנו את הקודקסים עצמם עם הרשימה ונגיש לבית המשפט את ערימת הספרים הזאת להוכיח כי חקיקה זו איננה יוצאת דופן והיא מותרת וכשרה. ואשר להגינות המשפט,
צר לי מאוד שנאמר מה שנאמר על ידי הסנגור. אמנם זה הולבש בצורה עדינה ומנומסת. הנאשם חושש פן לא יהיה לו משפט הוגן כאן. שופטים יהודים המצווים על העיקרון משפט אחד לאזרח ולגר אמונים על עשיית צדק, יעשו צדק גם עם אדולף אייכמן. ואם הוא חושש, ייתכן שיש לו חשש מוצדק. אבל חשש מוצדק זה יהיה אם יועמד בפני כל טריבונל, בכל מדינה ובכל מקום. אני מבקש את בית המשפט לדחות את טענות הסנגוריה, להחליט כי יש לו סמכות לשפוט את הנאשם ולצוות לו להשיב על כתב האישום. תודה, מר האוזנר. יש לי שאלה עובדתית אחת. זה מתעורר אצלי בקשר עם כמה מהאסמכתאות האמריקניות שאדוני ציטט. מה בדבר הסכם ההסכמה? אשר הגשתי לכם בנפרד. אבל שם יש משהו על הסכם ההשכרה? לא, אין. טוב, אבל על כל פנים יגיש את זה, זה לא בבקשה. יזיק. שאלה נוספת פה, יש לישראל הסכם השכרה עם גרמניה המערבית? לא, אין לנו. תודה רבה. בבקשה, דוקטור סרבציוס. Herr Präsident, meine Herren Richter, in diesem Stadium des Verfahrens geht es nur um die Frage der Zuständigkeit des Gerichts. Mit der Schuld des Angeklagten und der Fairness des Verfahrens haben wir es jetzt nicht zu tun. Meine Ausführungen beziehen sich also nur auf die Frage der Zuständigkeit. Der Herr Generalstaatsanwalt ist dem von mir vorgebrachten Zweifel an der Anwendbarkeit des Gesetzes zur Bestrafung von Nazi- und Nazi-Helfern könnten in der ganzen Welt nach dem Weltrechtsprinzip verfolgt werden. Diese Täter seien Feinde der Menschheit und müssten von jedem Staat für die Zukunft unschädlich gemacht werden. המאשים הדגיש שוד ים, סחר עבדים וכיוצאים באלה, יד המשפט תשיגם בכל העולם כולו, על פי עקרון המשפט העולמי. מעוללי מעללים כאלה הם אויבי האנושות, ושומה על כל מדינה ומדינה לדאוג לכך שלא יוכלו להזיק עוד. Der Ankläger meint, dieses Prinzip müsse auch hier auf den Fall Eichmann angewandt werden. לדעת המאשים, גם במשפטו של אייכמן יש לנהוג לפי העקרונות האלה. Ich halte dem entgegen, dass der Angeklagte keine Gefahr für die Menschheit darstellt. Er ist mit dem Ende des Hitlerregimes ein friedlicher Bürger geworden.
לזאת טוען אני שלא נשקפת לאנושות כל סכנה מן הנאשם. עם תום משטרו של היטלר היה לאזרח שוחר שלום. Er hatte das Unglück, einer unmenschlichen Regierung verpflichtet zu sein. Die Gedankenwelt dieser Regierung hat er überwunden. Er ist befreit von seinem Eid, durch den seine Treuverpflichtung missbraucht wurde. איתרע מזלו שהיה חייב לקבל מרותה של ממשלה בלתי אנושית. הוא התגבר והתעלה מעל לעולם המושגים של הממשלה ההיא. הוא נשתחרר מן השבועה אשר הודות לה נעשה שימוש לרעה באמונים שחב. Ich nehme sodann noch Stellung zu der von dem Angeklagten in Argentinien abgegebenen Unterwerfungserklärung, wonach er freiwillig nach Israel kommt. ועתה אנקוט עמדה לעניין הצהרת הנאשם שהצהיר בארגנטינה על דבר בואו לישראל מרצונו החופשי. Die Frage der Zuständigkeit dieses Gerichts für den Angeklagten brauchte nicht weiter geprüft zu werden, wenn der Angeklagte sich tatsächlich freiwillig dem Gericht unterworfen hätte. לא היה מקום להוסיף ולבדוק את שאלת סמכות בית המשפט, אילו באמת מרצונו החופשי קיבל על עצמו הנאשם את מרות בית המשפט. Der Herr Generalstaatsanwalt hält die Unterwerfungserklärung für unerheblich. Aber das Gericht könnte ihr Bedeutung beimessen. Daher will ich dazu Stellung nehmen. לדעת היועץ המשפטי אין ההצהרה רלוונטית, אולם ייתכן שבית המשפט ייחס לה חשיבות. על כן אנקוט אני עמדה לגביה. Prima facie ist anzunehmen, dass diese Erklärung erzwungen ist. Es ist daher Sache des Anklägers nachzuweisen, dass dies nicht der Fall war. לכאורה, פרימה פאציה יש להניח שההצהרה הזאת ניתנה מאונס. על כן, המאשים עליו הראיה שלא כן היה הדבר. Im Sicherheitsrat der Vereinten Nationen hat keiner der stimmberechtigten Mitgliedstaaten die Ansicht der Freiwilligkeit der Erklärung vertreten. במועצת הביטחון של האומות המאוחדות לא הביעה אף אחת מן המדינות בעלות זכות ההצבעה את הדעה שהצהרה זו ניתנה מרצון חופשי. Bei Annahme der Freiwilligkeit wäre die Beschwerde Argentiniens ohne Debatte zurückgewiesen worden. Sie wäre wohl kaum auf die Tagesordnung gekommen. אילו נתקבלה הדעה שההצהרה ניתנה מרצון, לא היה דיון רב בתלונתה של ארגנטינה, קשה להניח שהייתה אפילו מגיעה לסדר היום. Ein weiterer Punkt. Zu der Zustimmung des Sicherheitsrats zur Aburteilung des Angeklagten. זאת ועוד, לעניין הסכמתה של מועצת הביטחון לשפיטתו של הנאשם. Der Sicherheitsrat hat in der von der Anklage vorgelegten Präambel zum Beschluss vom 23.06.60 die Ansicht geäußert, der Angeklagte solle vor Gericht gestellt werden. Aber das Ziel der Entführung war, den Angeklagten vor ein Gericht in Israel zu stellen. Gerade dies hat der Sicherheitsrat nicht gebilligt. מועצת הביטחון בדברי ההקדמה שהובאו כאן להחלטה מיום 23 ביוני 1960 הביעה את דעתה שיש להעמיד את הנאשם למשפט. אולם מטרת החטיפה הייתה להעמיד את הנאשם לפני בית משפט בישראל, ולא על כך סמכה את ידיה מועצת הביטחון.
In dieser Präambel ist eine Einschränkung enthalten. Der Angeklagte soll danach vor ein geeignetes Gericht gestellt werden, appropriate court. Damit war das israelische Gericht ausgeschlossen. בהחלטה הזאת נוספה הגבלה, נאמר בה שהנאשם יובא בפני בית דין מתאים, appropriate court. דבר זה בא למעט בית משפט ישראלי ולהוציאו מן הכלל. לא נאמר appropriate court, נאמר should be brought to appropriate justice. Not court, justice. Ich habe jetzt hier, ist nicht hier, ich nehme an, dass es wohl stimmen wird dann. Es ergibt sich aber aus dem Zusammenhang, was gemeint ist. אין הדברים לפניי, אני מניח שזה נכון, אבל הדברים יוצאים מתוך הקונטקסט. Es steht hier to appropriate justice. כתוב כאן לדין מתאים, לצדק מתאים. צדק הולם. תודה. צדק הולם. Der Ankläger hat schließlich auf das Fehlen eines völkerrechtlichen Konflikts hingewiesen, sodass die Aburteilung des Angeklagten nicht gehindert sei. כמו כן הצביע המאשים על העובדה שאין כאן שאלה של התנגשות דין במשפט העמים, ושעל כן אין מניעה בפני שפיטתו של הנאשם. Entsprechend der Empfehlung des Sicherheitsrats der Vereinten Nationen haben die Staaten Argentinien und Israel durch gemeinsame Erklärung vom 3.68 den entstandenen Konflikt beseitigt. על פי המלצת מועצת הביטחון של האומות המאוחדות נתחסלה התקרית וההתנגשות לפי הצהרה משותפת של 3 באוגוסט 1960 של המדינות ארגנטינה וישראל. Der Wortlaut dieser Erklärung enthält aber keine Zurücknahme des Vorwurfs, dass mit der Entführung das Völkerrecht verletzt worden sei. אולם בנוסח ההצהרה הזה אין חוזרים מן ההאשמה שחלה פגיעה על ידי החטיפה, פגיעה במשפט העמים. Die Rechtsverletzung bleibt bestehen und der Angeklagte kann sich hierauf berufen. עומדת עדיין בתוקפה הפגיעה במשפט והנאשם יכול להסתמך עליה. Ein Konflikt zwischen der Bundesrepublik Deutschland und dem Lande Israel ist nicht entstanden. Aber die Intervention ist noch möglich. Der Konflikt kann noch in jedem Stadium des Verfahrens entstehen. לא נתעורר סכסוך בין הרפובליקה הפדרלית הגרמנית ובין מדינת ישראל. אולם ההתערבות עדיין אפשרית והסכסוך יוכל להתעורר בכל שלב ושלב של ההליך. אדוני טוען שההצהרה המשותפת בין ארגנטינה וישראל אין פירושה שארגנטינה מסכימה לכך שהנאשם יישאר בידי ישראל? Ich verstehe die Erklärung so, dass im diplomatischen Verkehr die laufenden Schwierigkeiten beiseite geschafft werden sollen, ohne diesen Punkt des Völkerrechtsbruchs weiter zu berühren. אני מבין את הדברים כך שבקשרים הדיפלומטיים בין שתי המדינות יוסר מכשול התקרית מבלי להוסיף ולעיין בנקודה המשפטית שבעניין.
zu dem noch möglichen Konflikt mit der Bundesregierung Deutschland bemerke ich noch, der Angeklagte hat gegen seinen Staat einen Schutzanspruch auf Intervention. Er kann bei Untätigkeit seiner Regierung diese Intervention durch Klage vor dem Verwaltungsgericht fordern und er wird dies tun. לעניין הרפובליקה הפדרלית הגרמנית עוד אוסיף ואומר שיש לו לנאשם טענה לחסות כלפי מדינתו, טענה להתערבות זאת. כנגד חוסר מעש ממשלתו לעניין התערבות זאת, הוא עוד יוכל להגיש תלונה בפני בית המשפט האדמיניסטרטיבי ואכן יעשה זאת. האם הוא אזרח גרמני? Jawohl, er ist deutscher Staatsbürger. לא אזרח אוסטרי. כן, בוודאי הוא אזרח Nein, er גרמני. ist nicht österreichischer Staatsbürger. Als sein Vater die österreichische Staatsangehörigkeit erwarb, war er bereits volljährig oder über die gesetzliche Frist hinaus erwachsen. לא איננו אזרח אוסטרי. כשרכש אביו את האזרחות האוסטרית כבר היה בוגר, מכל פנים מעל לגיל הנדרש. Es zeigt sich also, dass der Konfliktstoff noch nicht endgültig beseitigt ist. נראה אם כן שעדיין לא חוסל חומר הסכסוך סופית. Der Kern aller Zuständigkeitsfragen bleibt aber die Aufklärung, ob die Entführung des Angeklagten aus Argentinien im Auftrag der israelischen Regierung erfolgt ist. נקודת מוקד כל שאלות סמכות בית המשפט הינה ונשארת אולם הבהרת השאלה אם נעשתה חטיפת הנאשם מארגנטינה בפקודת הממשלה הישראלית. Der Herr Ministerpräsident dieses Landes hat seinerzeit im Parlament erklärt, dass die Entführung durch Beamte des Sicherheitsdienstes erfolgt sei. אני מוכרח לתקן את הסנגור, זה לא נכון. רק רגע לתרגם. ראש הממשלה של המדינה הזאת הודיע בשעתו בכנסת שחטיפת הנאשם בוצעה על ידי עובדים של שירות הביטחון של המדינה. אני מצטער לשסע את הסנגור. ראש הממשלה הודיע בכנסת שירותי הביטחון של המדינה גילו את מקום הימצאו. זאת ולא יותר. רגע. Mir ist diese Erklärung nur bekannt aus den Diskussionen im Sicherheitsrat der UNO. Deswegen ist es möglich, dass die Originalerklärung abweichend ist. Aber das war die Grundauffassung im Sicherheitsrat. לי ידועים הדברים רק מתוך הדיונים במועצת הביטחון של האו"ם, לכן ייתכן שיש סטייה כלשהי, אבל התפיסה העקרונית אחת היא. Wenn dann später im Sicherheitsrat darauf hingewiesen wurde, die Entführer seien Freiwillige gewesen, so liegt darin kein Widerspruch. Auch Freiwillige können die Ausführung eines Staatsauftrags übernehmen. Dies sollen die Zeugen klären und ich bitte das Gericht, die Vernehmung der Zeugen zu gestatten. אם אחר כך במועצת הביטחון של האומות המאוחדות הצביעו על הדבר שהחוטפים היו מתנדבים, אין בדבר כל סתירה שהיא. גם מתנדבים יכולים לקבל על עצמם
משימה מדינתית. עוד דבר לא- זה יוכל להתבהר על ידי העדים. על כן מבקש אני את בית המשפט להתיר את שמיעת העדים. עוד לא ברור לי מדוע אדוני מייחס חשיבות כזאת להבדל הזה, אם הוא נכתב בפקודת הממשלה או על פי יוזמה פרטית. Wenn der Staat selbst den Befehl gibt, eine Handlung auszuführen, die gegen das Völkerrecht ist, dann kann der Staat nicht sich darauf berufen und das Gericht darf einen solchen Akt nicht anerkennen. Das ist meine Ansicht. ואם נניח שהוא נכתב על פי יוזמה פרטית, אדוני היה אומר שיש סמכות לבית משפט ישראלי. אם או לא. המדינה עצמה מצווה לבצע מעשה הנוגד את משפט העמים, אין היא יכולה להסתמך על כך. זו דעתי האישית. Es wäre möglich, dass das Gericht dann einen anderen Standpunkt einnimmt. Aber der אני Krass, רוצה לדעת מה השקפת אדוני. ייתכן כי בית המשפט יקבע אז עמדה אחרת, אבל כאן מופסק. meine Auffassung ist, dass in beiden Fällen die Unzuständigkeit des Gerichts gegeben ist. Nur im Falle, wo der Staat selbst den Befehl gegeben hat, ist die Rechtslage sehr viel klarer, als wenn es Freiwillige macht. לפי תפיסתי, תודה. אחת הוא הדין בשתי השאלות. רק אם המדינה עצמה נתנה את הפקודה, הרי השאלה המשפטית מסובכת הרבה יותר. זה קלה יותר. החטופים היו פרטים, המצב הרבה יותר מסובך. Darf ich damit meine Ausführungen schließen? תודה. היותר לי לסיים בכך את דבריי. אני מבקש שקט באולם.
החלטת בית המשפט על הטענות התרומיות של הסניגור תינתן ביום ב' הבא בשעה 9 בבוקר, והמשך המשפט נדחה עד אז. בית משפט! This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.